שלום אלכסנדר פפקוב, שלום יוב נצר, שלום אדם פדר. שלושתכם גם אנשים משכילים, גם מתעניינים בתחום המלחמה בכלל, וגם עוד יותר מזה, או יחד עם זה, מתעניינים במלחמה באוקראינה. כמובן גם המלחמה בעזה ובישראל, אבל אנחנו היום הדגש היא המלחמה באוקראינה, וכל מה שמשתמע מכך, גם למזרח התיכון, גם לישראל, גם לארצות הברית, לרוסיה כמובן. אבל הנושא הוא המלחמה באוקראינה, וכיוון ש... ולא רק בגלל זה שהיוזמה הייתה של אלכסנדר פפקוב, 10 דקות ראשונות. בבקשה, אלכסנדר. אני אתמקד הפעם בהצגת תזה, כמו שאורי אוהב להגיד. אז כל ה... קונפליקט של אוקראינה נוצר מאיך לא קונספציות שהיו בצד המערבי. יש לנו שתי קונספציות עיקריות, 2.5 אפילו. הראשונה הייתה שבגלל שהשלטון הרוסי הוא כושל ומושחת, אז אם המערב יצליח להשמיד בצורה כזו או אחרת את מלאי הציוד שנשאר מתקופת ברית המועצות, הרוסים לא יוכלו לשקם ולהחליף את הציוד הזה, ולמעשה האיום הצבאי שרוסיה מציגה למרכז אירופה ייעלם ולא יחזור שוב, מה שבעיקרון יתרום לביטחון של אירופה ככלל, ויתרום לכיסים של האמריקאים בפרט, כי המימון לתעשייה הצבאית המרכז אירופאית, בעיקר גרמניה ופולין, ירד מאוד, וככה יהיה להם פחות תחרות בשוק הנשק העולמי. זה היה קונספציה אחת. הקונספציה השנייה הייתה שאם ימשיכו לממן את המסגרת האוקראינית, היא תהפוך בהדרגה למשהו שדומה לדמוקרטיה מערבית, עם מה המושג? חברה אזרחית תקינה, סטנדרטים מערביים של איכות השלטון, ובכלל תהיה דמוקרטיה מצליחה ומשגשגת, שעם אוכלוסייה של עשרות מיליוני אנשים, תהיה רווחית ובכלל מקור הכנסה עולמי. והקונספציה 2.5 זה שלרוסיה באיזשהו שלב ייגמר הכסף מעתודות הנפט שלה, והם יאלצו לוותר על הלחימה. שלושת הנקודות האלה הוכחו כלא נכונות לחלוטין. על פי דברים שפרסם לא סתם מישהו, אלא מפקד כוחות נאטו בזירה האירופאית. הצבא הרוסי של היום יש לו ב-15% יותר טנקים מאשר היו לו ברגע הפלישה בפברואר 2022, ויש להם 20% יותר חיילי רגלים, ואפילו מלאי פגזי ארטילריה שלהם קצת יותר גדול מאשר מה שהיה בתחילת המלחמה. זאת אומרת, בניגוד לקונספציה, התעשייה הצבאית הרוסית כן הצליחה למלא את מחדש את הציוד שנאבד, ואפילו מחליפה אותו בציוד הרבה יותר טוב, גם מבחינה איכותית וגם מבחינה כמותית. הקונספציה השנייה הייתה שהחברה האוקראינית תצמח למשהו איכותי, ובינתיים אנחנו רואים שבדיקטטורה של פוטין הוא כן מבצע בחירות, ולמרות פה ושם ספקות, הוא כן זוכה למשמעותית יותר מחצי, אפילו משמעותית יותר משני שליש מקולות המצביעים. נו, זה שהוא רצח את ראש האופוזיציה הרוסית בכלא זה עניין אחר, אבל עובדה שכמות גדולה של תמיכה בציבור הרוסי יש לו. נו, שוב פעם, בעיקר כי אלה שלא אהבו את העסק מזמן ברחו מהמדינה, אבל להגיד שאין לו תמיכה ציבורית כמובן לא יעבוד. והעניין השלישי לגבי העניין התקציבי,
ראינו את האוקראינים מנסים לבצע מתקפות בסדר גודל אסטרטגי של פגיעה בתשתית הנפט הרוסית, והאמריקאים באו וצעקו עליהם להפסיק מיד את המתקפות, כי זה יעלה את מחיר הנפט, מה שיגרור להתעצמות בכלכלה הרוסית וחיזוק יכולת הלחימה שלהם. כי הרוסים, אפילו אחרי 3 שנים של לחימה, כן מתחזקים את עתודות המטבע הזר שלהם, כן מצליחים לבצע מסחר עם איראן, סין, צפון קוריאה, וכן מצליחים לתחזק את התעשייה. לגבי אירועים שהיו בשבועות האחרונים, אנחנו רואים כמעט בכל רוחב הגזרה שהצבא האוקראיני קורס, יחידות רבות ירדו ל-30% מהתקן של ציוד וכוח אדם, ומלבד מתקפות נגד מוגבלות פה ושם, הצבא הרוסי במקמת התקדמות איטית אבל בטוחה לכל רוחב הגזרה, אפילו מקומות שבהם הצבא הרוסי נכשל מתחילת המלחמה להתקדם, כמו גזרת גולי פולי, גזרת אוגלידר, גזרת בלגורבקה, אנחנו כן רואים שם תנועות. בפעם המחסור הכי קריטי הוא בעיקר בחימוש נונמם, הנה האוקראינים פרסמו הודעה חצי פומבית שאם לא יביאו להם מיד 7 סוללות פטריוט, שכל אחת מהם זה סדר גודל של מיליארד דולר, הם לא יצליחו להתמודד עם חיל האוויר הרוסי. יותר מזה, הם איבדו לא רק את הטילי הנ"מ ארוכי הטווח שלהם, אפילו בטילים קצרי טווח כמו סטינגרים ואיגלה, נגמר להם ברמה שבפעם הראשונה מאז החצי שנה הראשונה של המלחמה, מטוסים רוסיים מרגישים ביטחון לחצות את קווי האויב, לבצע תקיפות עומק ולחזור מבלי שיורים עליהם שום דבר. שזה שינוי דרסטי, מאוד דרסטי, ביכולת הלחימה הרוסית, והאוקראינים כצעד חירום העבירו אתמול חוק גיוס חדש שיאפשר להם לגייס עוד כ-300,000 תיאורטית חיילים חדשים, אבל עוד הפעם אין ציוד כבד בשבילם, במקרה הטוב נשאר נשק הגנתי כמו קלשניקים ו-RPG ומקליעים, אבל נשק התקפי כמו נגמשים וארטילריה הם בחיסרון קריטי, וכבר קולות חזקים מאוד מארצות הברית לגבי זה שלא יהיה החזר על ההשקעה, מראים שאוקראינה תידחף להסכם שלום בחודשים הקרובים. פאפקוב, תשמע, אני חושב שתסכים איתי שפוטין היה הרבה יותר מרוסן בהפצצות שלו מאיתנו בעזה. בטח. מצוין. זאת אומרת, בסך הכל אוקראינה, למרות שרוסיה היא שטח אש גמור מבחינה מדינית כגוף אורגן חי, היא גמורה, מיטב בוא נגיד, הכוחות עם האנרגיה ברחו מזמן, אני לא יודע כמה מיליונים נשארו או כמה מיליונים, נתחים גדולים לא נמצאים באוקראינה. אוקראינה כמדינה גמורה. פולניה יצאה קצת מהקטע שלה, של התמיכה באוקראינה, יש דווקא תקופה מסוימת של הפגנת עוינות, אבל שוב, מפולניה אני לא מצפה לשום דבר, אל תנסו להבין את פולניה, אל תנסו לנבא את פולניה, זה דבר ש... פולניה, אני כפולני, יליד פולין, דובר צבא פולני, שם זה מעניין אותו, לא שונא את הפולנים, לא, מבין אותם, אני לא מבין אותם. אגב, הם היו פרלמנט מטורף גם במאות הקודמות, מי שהולך ללמוד את הפרלמנט, למשל בתקופה של גרינבוים, שלקח שליש מהפרלמנט הפולני, הפרלמנט, היו שם נהלים מטורפים לגמרי, ונניח שהם לקחו 18 החלטות באותו יום, אם ההחלטה האחרונה לא עברה, כל ההחלטות הקודמות היו מבוטלות, כל מיני דברים דפוקים. אוקיי, עכשיו נחזור לעניין אוקראינה, תראו, בואו נסכם את אוקראינה כרגע ב-700 אלף הרוגים, בשני הצדדים. אנחנו לא מבחינים בין דם לדם, אנחנו לא מבחינים בין נשמות. 700 אלף הרוגים בערך. אותם 300 נוספים שאתה מדבר עליהם, אלכס. לכל צד 700 אלף? ביחד. לא, לא, כל ביחד. ביחד. אנחנו לא, עזבו, אנחנו מדברים בבני אדם, נכון? אנחנו מודרניים, אנחנו נגד מלחמות, אנחנו פרוגרסיביים.
700 אלף הרוגים. עכשיו, מגייסים עוד 300, שלהכשיר אותם בשביל שלא יהרגו בהתקפה הראשונה, אתה צריך להשקיע לפחות 9 חודש. כנ"ל לצייד אותם, כנ"ל לתת להם מפקדים. לא יודע איך אתה בונה צבא כזה, ויש אולי כאן אנשים יותר מנוסים ממני. תשימו לב, ארה״ב לא דרשה אפילו פעם אחת הפסקת אש. לא מרוסיה ולא מאוקראינה, אני עכשיו לא מכיר את הצדדים. ארה״ב אפילו פעם אחת לא דרשה אספקת סיוע הומניטרי למי מהצדדים הלוחמים, לאויב של הצד שלוחם. זאת אומרת, למעשה, בוא נאמר, תראו, באוקראינה זה הצליח להם, אצלנו זה מצליח להם קצת פחות. באוקראינה הם עשו, הם לקחו ברנש, שהוא היה בסך הכל אחד שעשה הצגות בתיאטרון, עם רמיזות מיניות וכאלה, ואיזו תוכנית כזאת, משהו מטומטם לגמרי ותת רמה. לימדו אותו אוקראינית, סיפרו סיפור עליו שהוא ממוצא יהודי, זה טוב, כי בסוף תמיד ישנאו את היהודים, אוקיי? עכשיו, הוא רץ על טיקט של שלום עם רוסיה, נשיקות עם פוטין, ואיך שעלה לשלטון, הפך את אורו. זאת אומרת, הצלחה יפה מאוד של ה-CIA, נוסח דרום אמריקה, נוסח מקומות אחרים. כרגע, אוקראינה היא שטח אש הרוס. עדיין יש בה חשמל, יש בה אינטרנט, ויש בה... זה לא עזה. חשמל כבר אין. זה אולי בגלל מחסור ב... לא, הם הפציצו את רוב תחנות הכוח במזרח המדינה בשבוע האחרון. הם איבדו 60% מיכולת ייצור החשמל. יש עכשיו ככה, בפולניה יש קולות ש... אני מזהה כאלה ששמו עין על אוקראינה. עכשיו, בארצות הברית, מה קורה בארצות הברית? בארצות הברית כרגע טראמפ עולה, המשפטים נגדו מתמוטטים אחד אחרי השני. אני, למשל, אותה שחקנית פורן עכשיו כתבה מכתב, חתום, אני פרסמתי אותו בפייסבוק. לא עכשיו, לפני 10 שנים היא כתבה אותו. לא, יש לי מכתב עכשיו, כי עכשיו פתחו לו תיק, אז על תיק היא כותבת. עכשיו, אני הרי באמריקה כל הזמן. היא כותבת שם הכל סיפורים, הבן אדם חף מפשע. הלך התיק, התובעת השחורה, שבסוף בסך הכל היא עלה מהאב, שהיא מימנה, הלך להתיק לגמרי. בניו יורק יש לנו את העניין הזה של כביכול שהוא דרך, קיבל יותר, הוא העריך את הנכס, הוא אמר על הדירה שהוא מוכר שהיא שווה יותר ממה שהיא שווה באמת. השופט על זה העלה, הוא כמעט עצר אותו, ועוד טען שהווילה שלו בפלורידה, שעולה מאות מיליונים, היא מוגזלת בהערכה, והוא נתן הערכה, אולי כמו בניין בניו יורק. כלומר, דבר הזוי לגמרי, כנראה שזה יימשך, ולמעשה לא ישפיע, כי זה תהיה למעשה התערבות בבחירות בארצות הברית, זהו. זאת אומרת, כנראה שטראמפ עולה, ועכשיו יש לנו בעיה, אצל הדמוקרטים יש היסטריה, מפני שרבותיי, כבר התחילו, אמצעי הביטחון מתחילים לסתום פיות, מתחילים להפליל חופש דיבור, אבל הם בונים כלים חדשים, יש עכשיו דברים שראיתי, אני עדיין לא מעכל אותם. זאת אומרת, ברור, זה גם לוגית זה נכון, הדמוקרטים, או הדיפ סטייט, או תקראו להם איך שאתם רוצים, אותה קבוצה נסתרת ששולטת, ביידן זה אבטאר, היו כבר שמים אבטאר אמיתי, יש לה טכנולוגיה, למה שמים לנו את זה? הוא אבטאר, אני לא יודע בדיוק מי שולט, אובמה אמר שזה מה שהוא מתכוון להיות, כנראה שיש שם את אצבעו של אובמה. הם לא ימסרו את השלטון, לא יהיה מעבר שלטון. מה יהיה? יש לנו אריזונה כבר מורדת עם חוק ההפלות, היא מורדת. היא הצהירה שאסור להפלות אצלה. אסור, רק להציל את היולד, את האישה. ויש לנו את טקסס. טקסס אמרה, סוכנים פדרליים יבואו להפריע לנו לעצור את המסתננים, אנחנו רוצים את הפדרליים. אני מתאר את מצבה של ישראל, אני מדמה אותה לאוניית נוסעים. שטה בים, בוא נגיד. אתם יודעים מה, רציתי ללכת לימי קדם, לא צריך, במפרץ הפרסי, פה במפרץ אצלנו, איפה ששודדי ים. נוסעת לנוסעת מאוניית נוסעים, ומה, יש מצבים שרדפו אחריהם שודדי ים, אז הם תמרנו, ברחו. עכשיו, מה היא אותה אוניית נוסעים? יש בה קברניט, יש בה את הסגל, יש את המכונאים הבכירים והפחות הבכירים, ויש את הנוסעים. עכשיו, המצבה של אוניית הנוסעים הזאת היא מיוחד. מפני שהיא לא נודפת אחריה אוניית פיראטים, אלא הסגל שלה וחלק מהמכונאים הבכירים הם הפיראטים. זאת אומרת,
עכשיו לבוא לשפוט את נתניהו, האם הוא, ימי השיקולים הביטחוניים, האסטרטגיים, הצבאיים שלהם נכונים, אני לא מעריץ של נתניהו. אני דווקא, אם הייתי צריך להחליף, אנחנו צריכים להבין שהרב קובר שלנו משיט אונייה בבעיה, והוא מנסה לשמור על מסלול מסוים. אני נוטה דווקא על דרכו של פייגלין, כלומר, בוא נאמר ככה שאני הרבה, ברוב הדברים שהוא טוען, אני רואה את הדברים עין בעין. אני חושב ש... אז אוקיי, בוא נניח שפייגלין היה קברניט. אוקיי? נתניהו... בסדר, נתניהו, הרי לא ימשיך... בסופו של דבר כולנו מגיעים לגיל 120. בסדר? אז מה, אז פייגלין יצליח עם השודדי ים בצוות והכל להחזיק אותה, את האונייה בקורס שלו? זאת אומרת, אנחנו כרגע, אין, הגורלנו אינו בידינו בבחינה, במירב הבחינות. אנחנו צריכים, הכל תלוי במה שיקרה בארצות הברית, אנחנו נשלטים על ידי ארצות הברית, כל צמרת הצבא, מערכת הביטחון, הם פרוקסי של ארצות הברית, הייתה פה הפיכה צבאית סיבובית, שאמרתי את זה מזמן, עוד לפני המלחמה, הם אמרו, לא נאיים על אזרחים בנשק, כי האזרחים הם הצבא, אז אנחנו נאפשר לאויב לאיים עלינו בנשק, ולא ידעתי מה דיברתי, וזה מה שקרה. הם עשו, הייתה כנוניה לתת להם ניצחון קטן, הם עשו כיפה אדומה לבוגדים ובגדו בבוגדים, ועשו ניצחון גדול. עכשיו, את זה כבר אמרנו, אתה זוכר מתי אורי. נדמה לי שבוע אחרי פריצת המלחמה. וגם דיברנו איך צריך לקחת את עזה. והייתה תוכנית שרצית שנעלה אותה, ואני אמרתי לך לא, כי זו תוכנית, יכולה להיות תוכנית מבצעית, תת אלוף יום טוב התנגד, ואני לא העליתי אותה, יש לי אותה, אני יכול לשלוח לך אותה. בסופו של דבר, כשהצהל התחיל איכשהו לזוז, אמרתי בסדר, על הכיפק, אם הולכים בחנק איתי, אז הולכים על חנק מצור. מצור, אין מים, אין מזון, אין כלום. חוצים את הרצועה, אם הולכים על חיפוש שבויים שלנו, אז על השלב, אם זה לא מטר, אם מטרת המלחמה היא שבויים, אז דבר ראשון לבטל את עזה. אתה זוכר, דיברנו על ביטול לשתיים או לשלוש. ואני טענתי שצריך לרדת מזה וללכת על חיסול החמאס. הרי מה קורה? הרי זה החטופים, הם למעשה ביטוח החיים שלו. הם יהיו האחרונים שהוא ייתן, ורק כשאנחנו נחתום להם על זה שהם נשארים בחיים, ואולי אפילו עם ניצחון. הרי הם יודעים לשחות אותנו. עכשיו, לגבי עזה, לוב, אין לה שליט, יש שם הרבה דגה, יש שם הרבה נפט, יש שם הרבה מקום, החלק המזרחי של לוב בשליטה מצרית, גנרל חפטר, מספר התושבים בעזה מאז ספטמבר האחרון הוא 700 אלף, ולא כמו המספרים שאונרה, שחלק מהחמאס מבלבל את המוח דרך האום, והפתרון היחיד הוא להעביר אותם לשם, כי המודל העסקי הנחוש, האידיאולוגיה שלהם, זה לרצוח יהודים בכסף. ומי שלא מבין את זה, יש לו בעיה קיומית, ומי שלא אומר את זה, כדאי שיתחיל להגיד את זה, כי אחרת הוא משתף פעולה, לפחות שלא בכוונה עם הבעיה. עכשיו, אחרי שצהל הראה שהוא כן מסוגל להתמודד שם צבאית, אוקיי? ואחרי שהתברר שהרשות הפלסטינית, שלא נקראת חמאס, היא כידוע אותו דבר, אנחנו זוכרים מימי הפיגועים, אנשים הלכו, אנשים שנעצרו הלכו, שניים, שלושה, ארבעה כרטיסים של ארגוני טרור באותו כיס, קבל כסף מכולם, אז זה מתייחס גם לשאר המקומות, ושיקלי אמר להם היום, בצורה מאוד ברורה לבדואים, או שאתם איתנו, או שאתם עם הטרוריסטים, להתפרסם היום, אולי הוא אמר את זה אתמול, לבדואים, בפנים, לא דפק להם חשבון. הוא אמר, או פלסטינים שזה טרוריסטים, או שאתם איתנו. זהו. זה דבר ראשון. עכשיו, לגבי ביבי, אני חושב שמי שאחראי על פסיכולוגיית ההמונים שלו, זה אשתו שהיא במקצוע הזה, ומבחינה הזאת, מבחינה מקצועית נטו, הם עושים עבודה מאוד חזקה. שזה חלק מלהחזיק את השלטון, שזה תמיד חשוב. כי אחרת אין על מה לדבר. עכשיו, לגבי אוקראינה, אני חושב שמטרת המלחמה מהצד הרוסי היא להגן על הציוויליזציה, כי יש דברים יותר גרועים ממלחמה, מה שאנחנו רואים במערב ובישראל שדוחפים לילדים איברים בפנים, כן, לא נרחיב פה את הדיבור, זה באמת גועל נפש, ושמשרדי רווחה הורסים את המשפחות וחוטפים את הילדים והופכים את האנשים לקונקוביינס של הבוסים מטעם המדינה והעירייה וכו'. עכשיו,
מבחינה אופרטיבית, אני כבר שנתיים טוען שהמטרה הרוסית היא להתקדם מדרום-מזרח אוקראינה, כאילו הם באים מרוסטוב, לכיוון צפון-מערב, בזאת הם מגינים על רוסטוב, הם מגינים על ימת אזוב, מגינים על דונצק וזפוריז'יה, שזה כבר מאבטח את קרים. עכשיו, תוך כדי שעושים יישורי קווים, זאת אומרת מצפון מזרח לדרום מערב, זאת אומרת בניצב, כן? אם אני מתקדם בכזה כיוון, אז יישורי קווים בניצב. זה סכמטית. זאת אומרת שהמטרה היא בכלל לא חרקוב, חרקוב היא רמה הררית בתוך אזור מאוד הררי, בתוך חרקוב בדקתי היום יש הפרשי גבהים של 90 מטר בתוך העיר, ומחוץ לעיר זה נראה יותר גבוה. זה לא הררי, זה במקרה הטוב דיונות. אין שם הררי. שום חולות, אין שם שום דיונות, יש שם ערים קשים, זה כמו דרום לבנון, אבל בכל האובלסט של חרקוב זה... פשוט בדקתי במפות תלת ממדיות רשמיות. עכשיו, החרקוב הזאת היא הסיבה שאני טוען כל מה שמפוצצים שם את תשתיות חשמל, זה בשביל לפגוע בלוגיסטיקה הצבאית, בתחבורה של הרכבות, בסדנאות, במפקדות, ולהוציא את האוכלוסייה, כי כשאוכלוסייה נודדת הרחק היא מפריעה בדרכים לעוד תחבורה. עכשיו, מבחינה צבאית נטו, הרוסים לא מצאו פתרון לאיימרס, מה שחשוב באיימרס זה שיש לו מערכת ניווט אינרציאלית, שהיא גם מערכת כינון, כמו שגם היה ב-M270, ה-MLRS הישן, שאני מכיר מצוין מבפנים, וזה עולה להם בהרבה מאוד נפגעים. הרוסים גם ממשיכים לעבור דרך שדות מוקשים בלי מגובים בשביל לפוצץ את המוקשים, והם נפגעים, בלי אמצעי ניווט בטנקים, אתה סוגר את ה-GPS בגלל הקוואדקופטרים, אז זה גם מה שקורה, ואני גם לא רואה לחימה בלילה. אם הייתה לחימה בלילה, ייתכן שהקוואדקופטרים היו מנוטרלים, בהיעדר יכולת ראיית לילה, לפחות בכלים הקיימים. בסך הכל יש להם מצלמות של סמארטפונים שלא באמת רואות בלילה שום דבר. לא, יש מלא רחפנים תרמיים אני לשני לא ראיתי. הצדדים. אני לא ראיתי. אתה לא מחפש כנראה, אחד לעשרה בערך הוא טרמי, הוא פשוט עולה יותר כסף, אז הם לא משתמשים בהם כרחפנים מתאבדים, אבל כרחפני תצפית יש. ואם תסתכל דרך מצלמת כל סמארטפון, אתה רואה דרכה פנס אינפרד. כלומר, בעין בלתי סמארטפון אתה לא רואה כלום, אם תסתכל פנס אינפרד, ואם תסתכל עם המצלמה של הסמארטפון, אתה רואה אותו. כן, אבל ברגע שאתה זורח, אז גם מזהים אותך. ואתה צריך עוד ציוד על הקוואדקופטר. אני לא אומר שאי אפשר, אני אומר שבמצב הנוכחי, ששני הצדדים זה כמו הפועל ביצים נגד מכבי ארגזים, כן? עכשיו, אתה גם רואה שכשהקוואדקופטרים מתרסקים, יש עליהם מלמטה פגז מרגמה או רשק חלול, על פרונט ומאחורה של טנק, לוקח זמן עד שההידרליקה שלו מתפוצצת. אין שום כיבוי אש, לא מבחוץ, לא מבפנים, ואין אפילו מיגונים על המסב צריח, אין הנעת צריח חשמלית. זאת אומרת, במונחים של ישראל זה ג'נקיה מלפני 50 שנה, מה שמשתמשים שם. זאת אומרת, לגזור מזה על מה יש היום בצהל, או על מה יכול להיות במערב, או על מה תיאורטית יכול להיות ברוסיה, או כמו שאנשים אומרים, אולי עבר זמן הטנק, לא עבר זמן הטנק. הטנק הוא פלטפורמה גדולה, חזקה, כבדה, עם אווירות, עם מיגון, עם כוח אש, וזו פלטפורמה למערכות אלקטרוניות רבות. כן? ובמיוחד במרכבה, שהנפח בתוך תא הלחימה בצריח למעלה הוא קטן, יש לך המון נפח בשריון ומסביב לו שאתה יכול לשים המון דברים, ומה שמאוד חשוב במרכבה, שהתחמושת היא מאחורה למטה, שזה המקום הכי בטיחותי שיכול להיות. מכל המקומות. אני מצטרף, אני רוצה להוסיף שעד היום לא נמצאה דרך להחזיק בשטח אסטרטגי, בקרקע אסטרטגית, בלי טנקים. נכון. זה מבצר נייד, ואם אתה יושב עם הגוף למטה במדרון אחורי, בקיצור, אתה יודע את המקצוע, אז זה עולם אחר לגמרי. וכשפגז בא מטנק במהירות היפרסונית כמעט, הוא נכנס לא משנה במה, הוא מפרק לו את הצורה. וזה קצב יש יחסית גבוה ביחס לטילים, ועלולות מאוד סבירות, ואתה לא צריך להיות גאון בשביל להפעיל את זה. אז
זאת אומרת, אתה צריך ללמוד, אבל אתה יכול להכשיר אלפי אנשים, כן? זה לא דבר שאתה, זה כמו טייס F-15 שעולה מיליונים דולרים להיות טייס. תראה, אתה מעליב את השריונרים, כי אני ראיתי עכשיו, אומרים שלמעשה בטכנולוגיה של הטנק מרכבה החדש ביותר, אין פחות טכנולוגיה מאשר מטוס קרב. לא, זה לא נכון. אין שם אפילו 10%. אבל תראה, זה דורש אנשים עם שכל והכול, אבל העלות של ההכשרה היא פחותה. ולדוגמה, להיות בוחן של טנק זה לא כמו להיות טייס ניסוי, אוקיי? אז הסקלביליטי, במלחמה חשוב גם הכמויות, והסובייטים הם אלופים בסקלביליטי. הכל צריך להיות פשוט. לדוגמה, כשאמריקאים נתנו לאפגנים בלקוקים, הם לא הצליחו להטיס אותם והם לא הצליחו לתחזק אותם, קנו להם מיל מ-8 רוסי, והם הצליחו לתחזק ולהפעיל. ואם היו נותנים לסעודים מיל מ-8 רוסי, יכול להיות שהם היו כובשים חלק מתימן. אולי. רק אולי. אם הם מסוגלים להפעיל שיירות על הקרקע בתור התחלה, כן? אחד הדברים שהעלו פה, אני חושב שאלכסנדר, אולי אדם, שהאמריקאים לוחצים עלינו להפסיק אש, בעוד שלא לחצו על האוקראינים להפסיק אש. ולזה יש משמעות גדולה מאוד. והמשמעות הגדולה היא, אפשר להגיד, הכסף הערבי והחוכמה, נקרא לזה, המוסלמית. הם הערבים, הפלסטינים, המוסלמים, כל הקבוצה הזאת ביחד, כל הציר הזה, משקיעים הון תועפות ביחסי ציבור נגד מדינת ישראל. לזה תוסיפו את ההגירה הערבית-מוסלמית לארצות המערב, כולל לארצות הברית. ולכן הלחץ שלהם והמערכת יחסי הציבור שלהם, עד כמה הפלסטינים נפגעו ברצועת עזה, משפיעה אם אפשר על דעת הקהל. ובניגוד לרוסיה ובניגוד לעוד מדינות, נקרא לזה לא דמוקרטיות, פרוגרסיביות, ליברליות, דעת הקהל משפיעה מאוד דרך הבחירות. ולכן, כיוון שדעת הקהל בארצות הברית וגם במדינות אחרות פחות או יותר מושפעת מהפעילות הפלסטינית מוסלמית ערבית, אז זה מלמד לא רק למה מנסים להביא לפה הפסקת אש ולא לאוקראינה, אלא פחות או יותר מה שיהיה בעתיד. זאת אומרת, אותה אונייה ששטה שם באוקיינוס, אז הכסף הערבי ויחסי הציבור הערביים ישפיעו מאוד. מה שמעניין, שלפני הקמת המדינה, לנו היו יחסי ציבור טובים מאוד, כדי להביא לזה ששני שליש ומעלה באום יצביעו בעדינו. נכון, ואז אמרנו בין היתר, היו כאלה שחשבו, הערבים הם כל כך פרימיטיביים שבתחום הזה אין לנו בעיה. מתברר שיש בעיה גדולה. וחלק מן האסטרטגיה, חלק חשוב מן האסטרטגיה, בוודאי בכפר הגלובלי הקטן, יכול להיות שזה לא היה נכון בימי יהושע בן נון או בימי דוד המלך, אבל נכון להיום חלק חשוב מהאסטרטגיה זה דעת הקהל העולמית, ובזה הם היכו אותנו מכה ניצחת. הרי אתה יודע, אני הרי לא ממושמע בגלל זה שאני דיסלקטי, ואני הייתי רוצה אולי קצת להתעסק באקטואליה. המלחמה שאיראן הולכת להתקיף אותנו. אז שיהיה ברור שזה מתוצרת ה-CIA. עד כדי כך שעכשיו איראן מנסה גם לא לצאת יותר מדי, היא אומרת לא, היא תתקוף אבל היא מבוקר, כלומר היא לא ידעה שהיא כזאת. פה בישראל פמפמו את הסכנה האיראנית, את הבוגימן הזה, אנחנו כל פעם מייצרים איזשהו בוגימן, פוחדים ממנו פחד מוות, ואז הוא חולף. האיראנים מנסים לרדת מהעד שהאמריקאים העלו אותו עליו. עכשיו היום האמריקאים מפרסמים הודעה חוצפנית מאין כמותה.
חבל שהישראלים לא תיאמו איתנו את התקיפה, כי אז היינו יכולים להעמיד את המטוסים שלנו על הנסות מטוסים שבאזור בכוננות עליונה ולהציל את ישראל. אתם מבינים? הם מצילים אותנו כמו שהם באו להציל אותנו עם הספינות שלהם כשפרצה המלחמה. ואני אמרתי לכם, רבותיי, הם נדחפים פה ברגל גסה, הם לא באים להציל. ישראל, אני... תשמע, הם כנראה כועסים עלינו שפה סגרו תקיפה בלי שהגנרל שמסתובב להם שם איפה הוא שם? בממשלה, שמע על זה. ארה״ב משחקת מולנו משחק מלוכלך. והתקשורת, היא מנהלת נגדנו גם לוחמה פסיכולוגית. כשאמצעי התקשורת שלנו הם התחנה, הקצה, הממשק לפציינט. והאיראנים לא יפתחו לנו במלחמה. האמריקאים משחקים משחק, הם... הסכנה שלנו הכי גדולה עם האמריקאים. עד כאן. כן, אלכסנדר, בבקשה. נחזור לנושא המתוכנן. עוד קונספציה חמורה שהנה אורי מפגין אותה עכשיו, זה שמי שמנהל את מסע יחסי הציבור נגד ישראל, זה לא המוסלמים, הם במקרה הטוב נותנים את הכסף, וגם לגבי זה יש שאלה אם זה אכן נכון. מי שמנהל את מסע ההסתה נגד ישראל, היה ונשאר השמאל העולמי, הסוציאליסטים הארורים, האגודה הפביאנית, כנופיית הקמינטרן, ובזמן האחרון גם הסינים הצטרפו לחגיגה הזאת, כי מה שבאמת מעניין אותם זה הקונפליקט הדתי האמיתי, הוא לא כל כך נגד האסלאם, אלא נגד הקומוניזם. והם רואים בישראל כדוגמה הפוכה לעקרונות שהם מנסים לקדם, של הממשלה האחת העולמית, של בלימת חירויות הפרט ושל דברים נוספים, והם לא יכולים שישראל תתקיים כמדינה מוצלחת, ותהווה דוגמה ברורה לזה שמי שהולך בניגוד לרעיונות שהם מנסים לקדם, מצליח לא רק לשרוד אלא גם לשגשג. וזה מקור האויבים שלנו. המוסלמים מאחורי הקלעים דווקא היו שמחים להיות חברים טובים שלנו, אבל הם מתביישים מסיבות דתיות גם כן, אבל בהחלט מקור הבעיות הוא נקרא לזה ארצות הברית. בצורה דומה, גם באוקראינה המקור של הצרות שלה הוא המערב, השמאל העולמי וארצות הברית. היו כמה וכמה ניסיונות של הסכמי פיוס, הרוסים אפילו הפגינו ויתורים מאוד מפליגים, כידוע הם נסוגו מפאתי הבירה קייב כחלק ממאמצי שלום, ובכל פעם שהיו קרובים לחתימה על הסכם, המערב היה אומר להם ההפך מהפסקת אש, ההפך מעזרה הומניטרית, ההפך מכל זה. למה? כי הם נדבקו בקונספציות שתיארתי בחלק הראשון. והקונספציות האלה הופרכו רק עכשיו, ועל כן יש לחץ ציבורי רק עכשיו, כן להגיע להסכם מהפסקת אש, אבל נוצר מצב פוליטי פנים אוקראיני חדש, שבו מי שיחתום על ההסכם הזה יסיים את דרכו הפוליטית, וזלנסקי שעכשיו מעל כל ספק סביר נהיה באופן רשמי דיקטטור, דמוקרטי בערך כמו אבו מאזן, עם יכולות שלטוניות שאפילו יותר גבוהות ממנו, נדמה לי, אבל זלנסקי לא יכול להרשות לעצמו לצאת להפסקת אש בתנאים שהרוסים מציבים לו, והרוסים כמובן מקשיחים את העמדות שלהם יותר ויותר, ככל שיש להם הצלחות בשדה הקרב. והעניין פה הוא שאנחנו צריכים להשקיף אלינו שהאמריקנים, למרות שהם ישקיעו סכומי כסף אדירים, הם יצפו להחזר על ההשקעה בתחום המדיני, וכאשר הם ירגישו שאנחנו או האוקראינים לא מספקים את ההחזר על ההשקעה הזה, הם יפסיקו להעביר את התקציבים האלה,
ואפילו אם יש לנו תמיכה במסדרונות העיקריים של מערך השלטון האמריקני, זה לא בהכרח יבטיח שנקבל את הסיוע. כי כמו שראינו מאוקראינה, בחודשים הם כבר מספר חודשים לא מצליחים לספק את הציוד הצבאי שהצבא האוקראיני דורש, למרות שביידן הבטיח שהוא יוציא את זה מתקציבים אחרים, שהוא ישלוף את זה ממלאים של הצבא. הוא הבטיח ולא מצליח לקיים, אפילו שהוא רוצה ומנסה באופן אישי לקדם את העניין. אז ההסתמכות של ישראל לאורך עשרות שנים על המודל של יצירת תומכים בקרב הדרגים הגבוהים של מערכת השלטון האמריקנית לא בהכרח יעבוד במציאות הנוכחית, ואכן ישראל צריכה לקדם מאמצים של הסברה ותעמולה נגדית, וההצעה שלי זה בכלל לעודד את מגמת החילוניות בקרב החברה הערבית והמוסלמית, כי אני, לדעתי הניסיון לשכנע אותם לא לשנוא את ישראל, לא יהיה מוצלח באותה מידה כמו לשכנע אותם שהאסלאם זה רעיון מטומטם, וברגע שהם יפסיקו להאמין באסלאם ובשמאל, גם בשמאל אנחנו כמדינה צריכים להילחם, רק כאשר נצליח לשכנע אחוז יותר גדול מדעת הקהל העולמית שהסוציאליזם הוא רעיון מטומטם והאסלאם הוא רעיון מטומטם, אז מקור הדעת הקהל הציבורית לתמיכה באויבים של ישראל משמעותית ייחלש. זה הרעיון שלי. של מי המדים האלה שמאחוריך? על הארון. אני אגיד שהם שלי? לא, לא, מה, איפה אתה משרת עכשיו? דבר ראשון, איך אומרים באנגלית? Thank you for your service. לגמרי. אז איפה, ומה? אני כרגע לא משרת בכלום, אני, יש לי פטור מילואים מלא, ביום שהשתחררתי מהצבא עברתי בזה של הבקום, שאלתי אני צריך לגבי מילואים, הוא הסתכל עליי, הסתכל על הדף שלי וצחק. ומאז אני לא חשוד בשום מילואים בשום צורה. זאת אומרת שלא חסר להם חיילים לצבא, זאת אומרת אם היו רוצים היו מזמנים אותך במקום איזה חרדי שבורם. הם יודעים איפה למצוא אותי ולא חיפשו. כן. כן. אדם, בקשר לאוקראינה, יש לך עוד מה להגיד? הייתי רוצה לדבר על המנטרה של היום שאחרי. תראו, הוא בטח לא יחול לפני נובמבר, ובעיניי הוא וריאציה על קץ ההיסטוריה. זו וריאציה על קץ ההיסטוריה. ומה המשמעות? אנחנו צריכים לחשוב לטווח הקצר והבינוני. כן. תביט את המיקרופון. נצר, בבקשה. כן, אני חושב שהכל מבוסס על מודלים עסקיים. אני חושב שהמערב מפעיל את אוקראינה בתור פתיל השייעד, שהמערב יצליח to put its act together, זאת אומרת להצטייד ולהתאמן, והוא יחליט בעצמו מתי הוא יוצא לקרב ואיפה ואם. ומי עושה עסקאות? קייב כגורם פרוקסי הולך ונחלש. עכשיו, לגבי המערב הוא בפשיטת רגל מכל הבחינות, מנטלית, רוחנית, מוסרית, כלכלית, דמוגרפית, והוא חלם על ה-80 טריליון דולר משאבי טבע של רוסיה והוא לא יקבל אותה. מה שהוא יקבל זה בעיטה לגבות. עכשיו, לגבי ערבים צריך לזכור שמודל עסקי מבוסס על IQ ממוצע, לא אישי, ממוצע, ו-IQ זה סולם לוגריתמי. בין ה-80 שלהם במקרה הטוב, או ה-75 במקרה הפחות טוב, ממוצע, לבין, נגיד, ה-115 אצל חלק מסוים של היהודים שאנחנו מכירים היטב, כן, בין 75 ל-115, 40 נקודות, זה 10 ברביעית. אתה מדבר פה על סדרי גודל אחרים לגמרי. המודל העסקי של האוכלוסייה בעזה הוא לרצוח יהודים במיליארדים דולרים, מנאטו. כאשר EUSSR הוא חלק מה-CIA, וה-CIA הוא לא כל כך מה-OSS, הוא מה-SS, שנבלע אצלו בין 1943 ל-1949, שהוא מפעיל את כל הטרוריזם העולמי והסמים וכו'. זה צריך להיות מאוד מאוד ברור. לכן דיברתי על
טרנספר למקום שאותם עזתים יוכלו לחיות בשלום מדייג, מחקלאות, מפרוסיד של נפט, ולא להיות מעורבים בדברים טרגיים, לא לעצמם ולא לאחרים, כי אני לא מאחל את זה לאף אחד. עכשיו, לגבי הטווח היותר ארוך, אנחנו רואים שבארצות הברית יש חדשנות טכנולוגית. אני אישית לא חושב שביידן הוא באמת מנהל משהו, אם כי בתקופתו חלו שיפורים גדולים. דרך המלחמה הוא חיסל את זירפ, הוא חיסל את QE, הוא חיסל את ההזרמה דרך הבנקים לסין, הוא יצא מאפגניסטן, שזה ניקרגואה 2, הוא דפק את הנאצים באוקראינה, כן? והוא הראה לכולם מה הנאטו לא שווה שום דבר. זאת אומרת, זה מה שנקרא שייסטר, כן? או איך שאובמה היה אומר, ביידן לעולם לא יפספס הזדמנות להרוס דברים ולפשל דברים. עכשיו, הוא גם הפסיק את הזריקות רעל. זאת עובדה, זאת אומרת... ביידן לא קובע כלום. ביידן לא קובע כלום. פעם הוא קבע וטעה. עכשיו הוא מנסה לא לטעות במה שאמרו לו להגיד. ולא ליזום. זהו. בסדר, אני מדבר על התוצאות, מבחן התוצאה, אוקיי? מבחן התוצאה הוא פתר את הבעיות. עכשיו, עובדה. מה לעשות? זה מה שקרה. זה כמו כשרבין התעלף ב-67, זה אפשר לחיל האוויר לעשות מה שהיה צריך. עכשיו, זאת אומרת, אתה אומר לי, אתה אומר לי שנשיא יכול להיות מועיל דווקא כשהוא מת. זה הטענה האנרכיסטית של מילשטיין, שאין שלטון. לא מפריעים לעבוד. כן, זה כמו שפאפקוב מספר שאין מפקדת אוגדה, אז הטנקיסט והטייס מסוק יכולים לעבוד ביחד. כן? אין מפקדת חטיבה, זה עוד יותר טוב. כן, אין מי שישאר לבזר, ללמד את החיילים להילחם, ולבזר את המערכת, לא לרכז אותה, כמו האינטרנט, הוא רשת. נכון, פיר טו פיר. כן. זה בדיוק מה שנביאי ישראל בוכים כל השנים, ואף אחד לא רוצה לקלוט. נכון? טוב, אורי. טוב, אז אני אסכם. אני אסכם, אבל לא אסכם במובן הפשוט, אלא אני אכנס יותר לעניין, נקרא לזה, של שלושת העקרונות, נגיד, שלושת הצדדים. יש הצד היהודי שדיברנו עליו, יש הצד הנוצרי, אפשר להגיד, ויש המוסלמים. עכשיו, קודם כל לגבי העניין הזה, מה שאמר אלכסנדר, שהאויב שלנו זה לא ערבים, אפילו היו רוצים לעשות איתנו שלום, אלא זה השמאל. אני הייתי אומר את זה ככה, קודם כל, בוודאי ובוודאי שיש אויב במערב. ואויב במערב נגדנו היה תמיד ויהיה תמיד, והשואה הוכיחה את זה עוד לפני מלחמת העצמאות ולפני הקמת המדינה. וזה שבמערב עשו את השואה ולא התרגשו מזה יותר מדי גם האחרים, זה מלמד שיש שם בהחלט יסודות מה שאומרים אנטישמים. זה צד אחד של העניין. אבל יש גם צד אחר שלא צריך לשכוח אותו. וזה שהשורשים של המערב, גם בעניין זה גם רוסיה ופולניה כמובן, הם נוצרים. וקודם כל, אין מה לעשות, הנצרות באה מיהודי אחד ומהיהדות בכלל. אבל מעבר לשאלה הזאת, שכאילו חייבים לנו, לא חייבים לנו, ממשיכים אותנו, העניין הזה של ישו זה בעצם הפוך מדין מוחמד נקבע בסייף. והעניין של ישו נותנים לך מכה תנתה לפי השנייה. במילים אחרות, הפציפיסט הראשון בהיסטוריה הגדול זה ישו. והוא הכניס אלמנט פציפיסטי, אם אפשר לומר, במערב. זאת אומרת, והאלמנט הפציפיסטי התגלגל להומניסטי. למה התגלגל להומניסטי? כי מנקודת מבט הדור הקיים היום, פחות או יותר אחרי מלחמת העולם השנייה, האמינו שיותר לא תהיינה מלחמות. אז יש פה בעצם התנגשות פנימית, הרי התנגשות פנימית
אולי שמעתם על עקרון השרידות. אז עקרון השרידות טוען שהאיומים הפנימיים הם הרבה יותר מהאיומים החיצוניים, אבל הם לא מחסלים. בשביל להתחסל צריך מישהו שייתן את המכה האחרונה. אבל הם גם לפעמים כן מחסלים, אבל מדינות בדרך כלל לא קורסות מעצמן, אבל בא מישהו ונותן להם את המכה. ככה גם היה ברומא, שהגרמנים נתנו את המכה, אבל הם הסתעבו. יש הרבה דברים, פאפקו, שאתה לא מסכים, אוקיי, מותר שיהיו לנו חילוקי דעות לגבי ההיסטוריה. בכל מקרה, העניין הזה של הפציפיזם הנוצרי הוא קיים והוא התגלגל להומניזם. עכשיו, מנקודת מבט הומניסטית, כמו שכבר אמרתם פה, אנחנו את עזה הפצצנו הרבה יותר מה שהרוסים הפציצו את אוקראינה. ומבחינת הכסף הערבי, גם לגבי העניין של IQ, יואב, יכול להיות שה-IQ של הערבים הוא יותר נמוך. אבל לא לכולם, לפי עקומת גאוס יש כמה כאלה שהם מוכשרים ביותר, נגיד סעדת כדוגמה, עשה מאיתנו צחוק, היה גילה הבנה אסטרטגית הרבה יותר מה שגולדה ודיין ביחד, ולא רק הוא. עכשיו, אבל נניח שאני מקבל באופן פורמלי את מה שאתה טוען, כסף יש להם, אז יכולים לזכור אנשי יחסי ציבור במערב, ואפילו מקרב היהודים, יכולים לזכור, ואז, ויכולים גם ללמוד מאיתנו מה שעשינו. אורי, אורי, אתה אומר שהנוצרים הם סלחנים, אני חושב שיש לנו את ישו, שהוא לא ידע שהוא ישו, והדמות המרכזית היא פאולוס, יהודי נוסף, כן? אז זה מסתבך שם העניין. עכשיו, אורי, אתה מדבר איתם על זה שהם סלחנים. ארצות הברית בהגדרה ההמון, זה שאמור ללחם, הם נוצרים. אז איך זה שגנרל בכיר בחיל האוויר הודיע שבוע שעבר שהוא צופה ב-2025 מלחמה נגד סין? כלומר, הולכים להרוג מיליארד סינים כמתים פוטנציאליים. התשובה שלי לך היא ש... חזור את זה 20 שנה אחורה. כל מה שאמרתי דובר על אירופה. ארצות הברית זה לא אירופה, ארצות הברית עוד צריכה להתפתח ולהסתאב ולהגיע למצב שנמצא באנגליה או בשוודיה או בצרפת. ארצות הברית זה התפתחות אחרת, זה התפתחות, אפשר להגיד מה האלמנטים שקבעו בארצות הברית. האלמנטים שקבעו בארצות הברית בעניין זה דומה קצת לנו, או אנחנו דומים קצת להם. הם, אפשר להגיד, גדול הקולוניאליסטים שהיו בהיסטוריה, הגיעו לאדמה שלא שייכת להם, נלחמו חזק, אחר כך נלחמו ביניהם, ובסופו של דבר עניין המלחמות קבע אצלם את ה, אם אפשר לומר, את הלך הרוח המודרני. בסוף המאה ה-19 כבר באירופה ארגנו את ועידת השלום ואת הסכמיה של סוף המאה ה-19, והיו בטוחים שיותר כבר לא תהיינה מלחמות. זאת אומרת, העניין שיותר לא תהיינה מלחמות, היו התפתחות אירופית. אל תשכח עוד דבר, שהסוציאליזם והמרקסיזם זה סיפור אירופי, לא סיפור אמריקאי. והעניין הסוציאליזם, היו שם, אבל הסיפור הגדול, המקור והדברים העיקריים של הסוציאליזם, שאומנם לא הוגשם, אבל לפחות האידיאולוגיה שטפה את המוח. יש אמריקאי בקיר של הקרמלין, אבל יש גם הרבה אמריקאים שנרצחו שם, תמימים שבאו לעבוד. יש הכל. אני מדבר על המקרו. בוודאי שאפשר למצוא יוצאים מכל הסוגים וכל המינים בכל מקום, גם אצלנו. אבל בגדול, נקרא לזה ככה, התשתית התרבותית של האסלאם היא תשתית של מלחמה. התשתית התרבותית של הנצרות היא תשתית שאת המאמצים השונים, כולל המלחמות, אנחנו צריכים לעשות כדי להגיע לשלום. אנחנו רוצים להגיע לשלום. האסלאם רוצה שכולם יהיו מוסלמים.
וכדי שכולם יהיו מוסלמים, או לפחות יהיו בשליטת האסלאם, אין אפשרות לוותר על המלחמה. מה שנוגע ליהודים, זה יוצא דופן מאוד. אנחנו בעצם תרבות אנטי-אימפריאליסטית, ובאיזה מובן שלא מוכנים לקבל לעמנו אף אחד אחר, ואם יש מישהו שרוצה להיות יהודי, הורסים אותו. זאת אומרת, אנחנו רוצים להיות מה שנקרא תולעת יעקב. והעניין הזה של תולעת יעקב, הוא בין היתר נגן על עצמנו, אבל אף פעם לא נוכל לעשות את זה לבד. זאת אומרת, אנחנו צריכים תמיד לסמוך על מעצמה. ואת הדבר הזה בא לידי ביטוי בסוף בית ראשון. כשהמעצמה הייתה בבל, אנחנו היינו כפופים לבבל, עשינו טעות והלכנו לברית עם מצרים, בא ירמיהו הנביא ואמר למלך צדקיהו, אל תסמוך, זה כנראה רצוץ מצרים, אז שלחו אותו לבית סוהר, כי אז לא הייתה דמוקרטיה, ובסופו של דבר נבוכדנצר, מלך בבל, הוא זה שנקם בנו על זה שבגדנו בו, והרס את בית המקדש ועשה את הגלות. אורי, יש לי שאלה. אני רוצה למעשה לשמוע את הביקורת שלך. אתה לא חושב שזה עניין שנתון יותר לאבולוציה של דתות? כי תראה, הדת הכי גדולה בעולם זה הנצרות. היא התחילה ברומא, מסעות צלב, היא הייתה מאוד קרבית. רגע, וזה עבר לה. ומלחמת 30 השנים, מלחמת 80 השנים, הרי אירופה היא הפסקה במלחמות. ועכשיו בינתיים זה קצת עבר להם. אתה לא חושב שהאסלאם אולי עובר תהליך דומה? לא. תראה, קודם כל כבר מישהו אמר, נדמה לי אלכסנדר, אני לא זוכר אם אלכסנדר או יואב, שכדאי להשקיע את המאמץ ולהפוך אותם לחילוניים. מי אמר את זה? אלכסנדר. תראה, העובדה היא, הרי מה הפך בכלל את האירופים לחילוניים? המדע. המאה ה-17, אפשר להגיד ניוטון, למרות שהיה דתי מאוד. חכה, אלכסנדר, אז מותר יהיה לך להגיד. המדע שבעצם הביא את הבשורה שבינתיים נעזבה כבר, אבל אני מדבר על המאה ה-17. זאת אומרת, במאה ה-17 הייתה אמונה שהמוח האנושי יכול להבין כל דבר. עובדה, הוא מבין את עניין החוק הזה והחוק ההתמדה וחוק הזה, וגם מבין איך השמיים בדיוק, לא בדיוק, אבל עוד לא ידעו שזה לא בדיוק. זאת אומרת, הייתה אמונה בשכל האנושי. האמונה הזאת קצת ירדה בפוסט-מודרניזם, אבל זה סיפור. מה זה קשור אבל? עכשיו, אם אתה מבין הכל, אתה לא צריך את עזרת אלוהים. כי אלוהים בעצם הוא האבא הדפיניטיבי של בני האדם. ובגלל שאתה לא מבין מה זה אלוהים בכלל. אני לא מבין, אף אחד לא מבין מה זה אלוהים, זה הגדרה של אלוהים שלא מבין. רגע, חבר'ה, רמב"ם אמר איזה מין הצהרה, מה זה אתה לא מבין? זאת אומרת, אתה יכול לבוא ולהגיד שעשיתי שגיאה במתמטיקה, לבוא ולטעון אתה לא מבין באופן כזה. כן, אני אראה לך, אני אראה לך מה אתה לא מבין, אם הוכחה לוגיקה. הרמב״ם אמר משהו בערך כמו, מה שאתה חושב הוא הבורא, זה בטוח לא. תראה, אורי. אני לא אומר מהו אלוהים, יש לי גם דעה על זה. אני אבל אומר למה בני אדם היו זקוקים לאלוהים. בני אדם זקוקים לאלוהים כמו שהם זקוקים למנהיג, כמו שבמשפחה זקוקים לאיזה גבר חזק, זאת אומרת, זקוקים למישהו שינהיג אותנו. והמנהיג האולטימטיבי זה מה שבני אדם בתקופה, נקרא לזה הפרה-היסטורית או התחלת ההיסטוריה, אמרו לו אלוהים. וכשהבינו שאנחנו יכולים להסתדר בנדב, התחיל התהליך של החלוניות. עכשיו חבר'ה, מותר להתווכח בלי לתת הצהרות אתה לא מבין. רגע, אתן לך הוכחה לוגית. אז אני אתייחס גם למה אתה לא מבין, שמת לב שלא עשיתי את זה עד היום. עכשיו בוא אני אוכיח לך שלא הבנת מה כתוב בספר בראשית. כשאומרים למשה על השלשים והריבעים, זה patterns of life and death, ועל זה האמריקאים כל הזמן מדברים. collection of patterns and life and death,
זה אלוהים. זאת אומרת, איך שזה משתקף לאדם, לא אבא ולא אחראי עליך ולא חייב לך שום דבר ולא מנהיג ולא קשור לכמה שכל יש לך ובכלל לא קשור. ולא רק זה, למה הנביאים מדברים על... אתה יודע מה, למה להביא הוכחות שגויות רבות? לא שגויות. נתת שטות אחת, תן לי להתייחס אליה. אתה אוקיי. רוצה להביא עוד שטויות? שטות זאת אומרת אתה לא מבין. שמע, קודם כל, ממתי יואב נצר מפרשים את תופעת האלוהים לפי מה שכתוב בתנ״ך? מה, לא היה אלוהים לפני 6,000 שנה, 7,000 שנה? יש כאלה שטוענים לפני 40,000 שנה במערות מפרשים את זה. כל הסיפור של התנ״ך, נגיד של אברהם אבינו, זה לפני 4,000 שנה. אורי, אני יש לי זיכרון, אורי, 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 סליחה. הם התפרצו, אני מתפרץ. כי יש זיכרון ארוך, חזק, ואני מקשיב את מה שאתה אומר, ואני זוכר את מה שאתה אומר. אתה דיברת לא פעם על התודעות הגבוהות. ואני אמרתי, שנייה, ואני אמרתי לך שאתה, תפסתי אותך. אמרתי. עכשיו, תודעות גבוהות. עכשיו, יש לי, רגע, רגע, עכשיו יש לי שאלה. האם קיימת תודעה אחת גבוהה לפי התפיסה שלך, ואם התודעה שלך היא מחוץ למערכת, לפי התפיסה שלך, או חלק בתוך התודעה הגדולה? זאת אומרת, האם אתה אטום בתוך הגוש זהב, או שאתה איזשהו חומר מחוץ לגוש זהב? רגע, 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 רגע. רגע, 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 רגע. נתחיל ככה. הוויכוח בינינו היה לא מהו אלוהים או מיהו אלוהים, אלא למה בני אדם היו זקוקים לאלוהים. והבני אדם היו זקוקים לאלוהים, יואב נצר, הרבה לפני כתיבת ספר התנ״ך, שלפי כל החוקרים זה פחות או יותר לא מימי אברהם אבינו, לפחות מה שיש לנו זה בערך 2,000-2,500 שנה. אלוהים היה לפני 40,000 שנה, בוודאי לפני 10,000 שנה. אז לכן להביא אסמכתה ממה שכתוב בתנ״ך, ועכשיו אתה בא, והשאלה אם בכלל פירשת נכון את מה שכתוב בתנ״ך. אבל אני בא ואומר... אין מה לפרש, זה straight forward. וחוץ מזה גם האלילים היווניים, כל אחד מיוחס לפאטרן נפרד. הם אלילים של פאטרנים. אם אתה לא מבין את המילה פאטרן, אתה לא מבין את הצורך, אתה לא מבין מה זה מערכת, אתה לא מבין מה זה שלטון, אתה לא מבין מה זה חיים. אנחנו בסגנון של חוסר הבנה. לא. אם יותר מדי חוסר הבנה, אני אפסיק להזמין אותך. לא, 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 אורי הוא היסטוריון וליברל קלאסי. אל תשתמש בחוסר הבנה יותר מדי. אני לא, אני, אתה... אני מדבר על יואב, אל יואב אני מדבר, לא אליך. אני מדבר על יואב, לא צריך חוסר. מערכת ולא מדעית ולא הנדסית ולא טכנית ולא כלכלית, מערכות שהיא בלתי עם אוסף של פאטרנים, אוקיי? והתיאולוגיה היא בדיוק הנדסת מערכת קלאסית, שזה פשוט אסופה של פאטרנים, אתה מבין? וברגע שאתה מבין מה זה פאטרן, לדוגמה שאתה זורק את הפרוקסי שהוא תמיד זיוף לישוע, ואתה לוקח אינטרפייס שזה גם נביאי ישראל וגם הנצרות בניגוד לקתוליות שהיפוך מוחלט של הנצרות, אז והיא יצרה את האסלאם, כן? והיא אחראית לשואות, והיא אחראית לכל הבעיות האחרות. אז אתה מבין שכן יש פה עקביות. זה לא שזה התחיל מהתורה, זה לא שזה התחיל מהתנ״ך, זה לא שזה התחיל מהיהודים. היהודים פשוט אמרו, בוא ניקח את האוסף הזה כמערכת, אובר מערכת, system of systems, אוקיי? ואתה שמת על השולחן את המילה פאטרן. אוקיי, פאטרן זה... תן עכשיו את המשמעות העמוקה, או כמו שאמר אפלטון, את האידאה של הפאטרן. למה זה הדבר שלפיו אנחנו הולכים, כמו שאמרת, בכל מערכת שהיא? תסביר למה. פאטרן... מה זה פאטרן, תגיד? אוקיי, זה נתיב שעוקב אחרי פנומן מסוים, אוקיי? זאת אומרת, אני אתן לך דוגמה בדיוק... יואב מתקשה בהגדרה לא מתמטית. רגע, בתור בוגר תורת הבקרה. רגע, שנייה, אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה, אוקיי? תיקח את הדמוגרפרים, הם אומרים באופן הבא, מי שנולד מ-1945 עד 63 הוא בייבי בומר, מ-64 עד 81 הוא דור X, עוד 18 שנה עד 99 הם דור Y, ואחר כך עד 2017 הם דור Z. דור Z הוא שילשים לכליה ורביעי לשחיתות המידות. זאת עובדה פיזית, מכנית, שכולנו רואים,
וזה אנדרפינינג של כל חבר'ה, אני הקריסה אגיד לכם ברוסיה למוסקבה. זה בדיוק יסוד הבעיה, שקייב זה השילשים והריבעים, והרוסים אמרו להם, לכו קיבינימט, אנחנו לא מוכנים לקבל את זה יותר. הרוסים אמרו להם, אתם עשיתם שחיתות עמידות, אתם עשיתם מצעדי גאווה, אתם הבאתם נשיא שמתהדר שהוא משתמש בקוקאים, אתם תצאו בחוץ, על זה המלחמה. עכשיו תראה, שתי הערות קצרות לסיום. כן, דבר אלכסנדר. כן, נו, הראשונה זה שהתפרסמה הקלטה נסתרת של אדם בכיר מאוד ב-CIA, שהתרברב כמה בצורה ידנית ה-CIA, ואפילו לא משרד החוץ ולא הבית הלבן, אלא ה-CIA עצמו, הולך ואומר לאוקראינים מה לעשות ומה לא לעשות. והעניין השני זה ש... מה שמו של האיש הזה? סליבן יודע, זה התפרסם ביומיים האחרונים, אתם תוכלו למצוא את זה בטוויטר בעיקר. והעניין השני זה שאורי פה יצא עם שוביניסטיות שבתא משפחתי צריך גבר חזק שיגיד לשאר המשפחה מה לעשות, ופה אני מיד נזכר בחברה לשעבר שלי שאמרה שהיא אישה חזקה ועצמאית ולא צריכה שום גבר שיגיד לה מה היא יכולה ומה היא לא יכולה לעשות. וזה הגישה הרווחת בימינו, שבמקום גברים חזקים יש לנו נשים חזקות ועצמאיות, וגם אוקראינה הייתה בטוחה כמדינה שהן חזקה ועצמאית, לא צריכה שום רוסיה שיגידו לה מה לעשות. ובמקום זה הלכה לחפש לעצמה ארצות הברית שיגיד לה מה לעשות. זה הדפוס שהופיע. מנקודת מבטי, הצד המיני לא רלוונטי. כל מה שאמרתי לגבי האלוהים זה שהוא חזק. אם הוא זכר או נקבה, לא רלוונטי. הוא חזק. ואנשים היו צריכים משהו חזק. בא יואב נצר ואמר, לא צריכים חזק, אלא צריכים דרך. ואני הייתי אומר, עכשיו לסיום הדיון בינינו, אני מסכים איתך, דרך זה אחד האספקטים של העוצמה. העוצמה והדרך הם, אין בהם סתירה, כי אם הדרך היא נכונה, היא גם חזקה, ואם היא מובילה אותנו למטרה, אז היא עוזרת לנו לנטרל איומים עלינו. טוב חברים, אני מודה לכם.